שלום, אני פטל, ברוכים השבים לאוקטופאטרה, ולפעם שעברה התחלתי את פרק 3 של פרימרוז, שהוא הפרק 3 האחרון שלי, מבין כל של פרקים 3 שלי, שזה מדהים ומפתיע ולא יאמן. במהלך המרדף שלנו אחרי העורב עם האיש עם העורב על הצד ימין שלו, נכנסתי למבוך שלו, שאני חושש שהבוס שלהם זה החבר ילדות של פרימרוז. בכל מקרה, בואו נמשיך פה להסתובב במבוך עם הצמדות לקיר ימין. אוקיי. I am ready. קשת לא תעזור לי. אתה מקווה שלא יכול לשבור לפני התור שלו, אז חבל לנסות. תגנבי חיים ל... זה... עשיתי לו בשכל. עשיתי לו בשכל בסדר עבודות שלי, לא נורא. קבוגה בוגה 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 בגה. אור על כולם! שביר שבור. נביא חיים להם, לא נגיד. תגנבי חיים ממנו. מה אני... כן, לא, רציתי להגיד לו לרפא, אבל עדיף להגיד לו להתחיל. רגע, ונוסיף SP ל... All Break. יש פה מעבר? יש פה יציאה? אה, זה בטח הכניסה לבית כאילו. יאללה, תעשי את זה, תצליחי לשבור אחד מהם לפחות. אחד מהם בדיוק. עכשיו אני לא יודע, לא זוכר איזה יכולות ניסיתי נגדם ואיזה יכולות לא ניסיתי נגדם, אבל אני הולך עכשיו לרפא את פרימרוז. נגיד סכין ניסיתי נגדם? לא זוכר. אני תמיד מעדיף לעשות את המתקפות שהן מתקיפות את כולם. בוא נראה מה דעת קצת מלקשת. אה, כולם פה רגישים גם לקשת, אוקיי. אוקיי, נפטרתי מהאיש. חשבתי שזה יהרוג אותם. בוא נראה אם לפה מתחבא משהו? לא. ומה עם יציאה? אני יכול לצאת מכאן? לא, אבל זה כאילו היציאה מהבית. אוקיי, אז בעצם נראה לי שחוץ מהתיבה הסגולה אני עשיתי כל מה שאני יכול במבוך. בוא נברח ממכם, ברשותכם.
לשמור. ואני לא יודע אם יש עוד, אולי יהיה עוד אזור למבוך, או שפה ישר כבר יהיה הבוס. בינתיים איזה פרימרוז, רוב המבוכים... אה! אנטידוט סטון, מה זה אנטידוט סטון? צריך מרפא רעל או משהו כזה. רגע, לא פספסתי זה כאן, נכון? אנטידוט, אני לא רואה פה שום דבר כזה. הנה זה... פרוונט פויזן. נשמור כי... נשמור כי... נראה שזה, נראה שזה עוד קשור למבוך, עוד המשך של המבוך. אוקיי. קיר שמאל. אז יש תיבה אחת סגולה שמצאתי בחלק הראשון של המבוך. אוקיי, כולם רגישים לאפלה. She's good. My turn now. Bring it on. This calls for. אבל אנחנו רגישים גם לגרזן, שזה נחמד. ורגישים גם לחרב, שזה גם נחמד. The battle is truly joy. I will cut you down. נראה לי שזה יהרוג אותה, אבל לפחות חלק מהם. לא. זהו. אז אני רואה שיש פה תיבה בצד שמאל, בצד ימין, סליחה. זה שאין איזה דרכים להסתרות, למרות שעד עכשיו הדרכים להסתרות, בתוך החדר מה שראיתי, הוא לא באמת נסתר, היה שטיח שזיהה אותו. טוב, תנסי את זה, כי זה יכול לשבור כמעט את כולם. לא פגע בציפורים. תנסה גם אתה את הכידונים האלו, אולי אני אצליח לשפור את כולם. לא. זה מתקפה מתסכלת. תמיד ממש מפספסת הרבה. אתה תרביס לא כדי לקבל SP. אתה תרביס לא כדי לשבור אותו. אאו, וואו. אתה צריך לרפא את פרימרוז, לרפא את פרימרוז. אלפין, אתה נשמח אם אתה תהרוג אותו. זה לא נקרא להרוג. כן, נשמח אם אתה תהרוג אותו. זה נקרא להרוג. אוקיי, הרגתי ציפור אחת. זהו, נשאר לי רק אויב אחד, ומת. Let us fight with honor.
מה אני אגיד לך לעשות? תעשי זה עוד פעם בתקווה. אוקיי, שברתי דבר אחד. נו, תפגעי בעוד משהו. וואי, זו מתקפה שבקושי פוגעת. אני חושב שאם אני אעלה לדמויות למזל, אז... אוי, את הדיוק. אז הם יפגעו יותר, נראה. מה דעתך? אתה... לא, רגע, אני רוצה לשבור אותך. אוקיי, תעשי, אז... רוח. אתם יודעים מה? אז אתה עושה? אתה עושה מתקפת אור על כולם? לא! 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 אה, כן, בסדר, אוקיי. ופרימרוז. שכחתי לרגע שאם... לא הייתי בטוח אם פרימרוז יכולה בכלל לשבור אותו, היא יכולה. אוקיי, עכשיו אנחנו במצב נחמד. 1, 2, 3. כן. האם אני נפגעתי בקרב הזה? אני לא זוכר. כן. טרסק כמעט עולה רמה, וגם כל אולבריק מתקרב ללעלות רמה, וזה טוב, כי עומד להיגמר לו ה-SP. אוקיי, אז יש תיבה אחת לא קרוב, לא רחוק, ותיבה אחת שמה. אין פה איזה משהו שמסתתר, אוקיי. Ready or not? Here I come. Here goes nothing. שיבלו, גיבלי, גיבלו. טוב, עדיף שתנסי לשבור את אחד מהשניים האלה. אולבריק, אתה תתקיף את העכביש. פעמיים מעולה. את תגנבי SP ממנו, כדי שנשבור את העכביש ואת הדבר המגעיל הזה מאחורה בסבב הבא. אתה פשוט תרביץ לו עם גרזן, להוסיף לעצמך SP. את תרביצי לו עם סכין. רגע, חשבתי שעשיתי טעות, אבל אני בסדר. אתה תרביץ לו עם זגרזן. אתה תרביץ לו גם עם זגרזן. אוו. מכת סכין חזקה על כולם. אין לך מספיק SP בשביל שום דבר חזק. מכת חרב חזקה על כולם. אוקיי. בוא לא ניקח סיכון. אמפיוטייט. אני מאמין שטרס עתה לרמה, אולי גם אולבריק? טרס עתה לרמה, אולבריק עדיין לא. תרפא את אולבריק ואת פרימרוז, אוקיי, ואת עצמך. בוא נראה מפה אין איזה טבע מסתתרת. מה את יכולה לעשות?
זה הדבר הכי שיכולה לעשות שיהיה שווה לי כאן, אבל השאלה אם תצליח לשבור אותם. אוקיי, שברה 2. לא רע. אאוצ'י אאוץ'. תגנבי חיים. לא. לא, תגנבי את זה לא. אתה תשתמש בגרזן שלך עליו. אתה תשתמש במטה שלך עליו, נראה, אולי מרגיש לי במטה? לא. בום טרינג. תשתמש בגרזן שלך על הכביש. יכול לעשות כרגע. כלום, זה פשוט תרביץ לו. סכין עליו, עליו. כידון עליו. כידון עליו. הייתי צריך להגיד לה לעשות רוח, ואז היה פוגעת גם אחרים. או, פרימור זה שינה, לא טוב. אה, הוא לא יכול להשתמש בנקודות שלו. אוקיי, התעוררה. שוקס. את מי תשבור? אל מי... תנסי את היכולת הזאת שלך עוד פעם. אוקיי, הרגתי את אחד ההוא, שברתי את אחד ההוא. תגנבי חיים לכביש. אך. תגרזן את הכביש. תרביצי לו עוד פעם בסכין. רוח על כולם. תרביץ להם על הגרזן שלך. שוקס. תעשה לה סטאנט. אוקיי, נשאר הציפור אחת, וזה אני יכול לשרוד. אוי, שאני צריך להגיד לו עם החנית, אבל לא משנה, הוא ניצח. ואולבריק על הרמה, היי דאד. אוליב אוף לייף, נייס. פה אין שום דבר, אוקיי. וואו, זה היה קצת מוזר שהוא נשאר כך. טוב, אני אכנס לחדר כי... כי אני מתקרב לסוף של האזור הזה. אני בורח. אין כלום בחדר הזה. סיימתי? רגע, אמורה להיות פה תיבה. כן. Inspiration Plum. וזה נראה לי החדר הסופי. זאת אומרת, אני מגיע, הגעתי לבוס. תגנבי חיים, למי תגנבי חיים? להכביש. להכביש?
אני מתלבט. בוא תגנבי חיים לא. כן, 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 כן. את תגנבי חיים לא. את תגנבי חיים לא. והיא פספסה במכה השנייה שלה, כמובן. אתה... תרביס לו פעמיים, שיכול להיות שהם יהיו שלוש פעמים. לא נורא. ואלפין, אתה עושה מתקפת אור על כולם. למרות שאין לך SP עכשיו, פשוט שמתי לב לזה. אופס. תרביץ לא, כי אני רוצה לשבור את העכביש בתור הברק. תשמרי את העכביש, שלא תעזי לפספס אותו. אפין, אתה חייב לקבל לעצמך SP, אז... חיים. Victory shall be mine. I'm ready. תתקיף אותו בסכין. Here goes nothing. תרביס לעכביש בגרזן שלך. תרביס לעכביש בגרזן שלך. בום. אוי לא, אלפין ישן. אולי זה היה לא יותר מדי חכם מסידי, אבל לא נורא. לא, זה לא מה שרציתי לעשות, זה מה שרציתי לעשות. נתקף לסכין חזקה על כולם. הורדתי לו את ההגנה קסומה, לא שזה יותר מדי רלוונטי. אוקיי, תרביץ לו. פרימוז יכולה להתקיף רק פעם אחת לרוע מזל. ופרימוז מתה, אבל זה בסדר, כשהיא מתה, היא לא מתה. תגנבי לו חיים. תרפא. אין לך SP, אוף, מר, אין לי SP. אוקיי, האם אלפין יעלה רמה בקרב הזה במקרה? לא, ממש לא. ולכן, בגלל שאני מתקרב לבוס, כל הזמן רואה פה למטה משהו שנראה כמו תיבה. אבל זאת לא טבעה, זה ארגז כזה. אני הולך להביא לאלפין SP. אני צריך לעשות את זה לפני שאני שומר, אבל בסדר. כי עכשיו אני כמעט בטוח אתחיל את הבוס. כן. You're a stubborn one, aren't you? Like father, like daughter. So you were the one who clipped the left wing. And you are the right. I have waited too long for this day. This man is... No. He cannot be. You really did a number on us, didn't you? מה זה, מי ש... was responsible for maintaining and expanding our little circle of friends. מישהו הזכיר מקודם, הוא הזכיר בפרק כשהיינו איתו בבית, דיבר על מישהו אחר שהיה נאמן לאבא שלה. לא זוכר את השם שהוא אמר. I provided the coin and the power. We made quite the team, if I do say so myself. Nothing, no one could stand in our way. Now you've gone and fouled it up.
Have I now? All I've done is removed a filthy scavenger from this world. One less crow, and our realm will be better off for it. You're a bold one, I'll give you that. But it seems I have another guest today. It's been a while, old friend. So it is you. Lady Primrose, this is the man who disappeared after your father's murder. The man I feared dead. Albus! Ken. I thought you were a man of honor. What? Honor's all well and good, but it doesn't buy you much. How could I have been so blind? It was you who sold out Jeffrey to those villains! He trusted you more than anyone. And you stabbed him in the back for a post in the goddamned League! That's my second in command. A bit slow on the uptake, but you'd always figure it out in the end. This village was a rotten husk long before Jeffrey Azelhard met his end. Anyone with half their wits knew the Obsidians were pulling all the strings from the shadows. I simply cast my lot with the winning horse. A simple business decision. Lady Azelhard. Your father spoke grandly of peace and order until the day he met his end. He would talk of his vaunted faith and how it would shield the town from any danger. In the end, he couldn't even save himself. And now a field of headstones is all that remains of the once proud House Azelhard. Goes to show you what the faith of a fool is worth. You traitorous bastard! Lord Jeffrey was a thousand times the man you are. You'll sully his name no longer. Master Forsyth, enough. But Lady Primrose... The time for talk has ended. This man, if one can even call him a man, should not live a moment longer. There's a fire in your eyes, girl. Yes. It reminds me of the fire in your father's eyes when he faced his end. I am Albus, proud bearer of the mark of the crow. Come at me, Primrose Azelhard. Oops. I will see that you meet the same fate as your dear father. Nope. Time for the main event. What about it? I'm ready. בוא נתחיל בלתקור אותו עם סכין. As expected. תתקיר אותו, תגנבי לו SP. תגרזן אותו? לא גרזן, אוקיי. חרב? חרב, אוקיי. נייס. מה הוא עושה עכשיו? אני רוצה לשפור אותו בתור הבא. אז קשת. הוא רגיש לקשת, אוקיי. חרב, אני יודע שהוא רגיש אליה. כידון? הוא לא רגיש לכידון. כידון? גרזן, אני כבר יודע שלא. אבל במקום זה פשוט תרפא את עצמך. מטה אני לא יודע, אז בוא נבדוק מה עם דתו על מטה. פספסת, אז אתה לא יודע. שני סכינים, והוא שבור. אני חושב שפה אפלה ועוד איזה אלמנט אחד.
למה שלא תעשי ישר את היכולת הזאת כבר? נייס. כנל גם אתה. או, 9,000. בוא נראה מה דעתו על חשמל. לא, לא צריך, לא מגיע רגש לחשמל. בוא נראה מה דעתו על קרח. לא רגיש לקרח. בוא נראה מה דעתך על רוח. הוא רגיש לרוח, אבל לדעתי האחרון שלו יהיה אפלה. בוא נבדוק. לא. אולי אור. פיישנס. פיישנס זה, אוקיי, לרגע חשבתי שזה משהו שהוא עשה, לא, זה היכולת של אולבריק, אוקיי. מה הוא עושה עכשיו? סטל דאון, יו וולפס. קיינד אוף סקארי. כן. רגע, בעצם אני רוצה לשבור אותו בתור הבא. האם אני אוכל לשבור אותו בתור הבא? בואו נסתכל. הראשונה זה פרימרוז. עשה רק תרביסטו כרגע עם הגרזן. ואתה... תרביסטו רק פעם אחת בבקשה. בסה! רציתי לי שפרימרוז ישבור אותו בתור הבא. לא נורא. תזמני את האיש הזה, אישה הזאת, שתראה בו קצת קשתות. זה היה כתוב פויזן. מה זה טייק איים? מלא סיכוי לרמה קריטית. כן. עכשיו יש לנו יותר סיכויים לרמה קריטית לשש סורו. וגם אחוזי פגיעה. בוא נריד לך את ההגנה הפיזית לקו... לא, את ההתקפה הפיזית לקו התורות. שתי תורות, לא נורא. שכחתי שאתה יכול לדעת אותי. אני חושב שאלפין, מה שאתה תעשה... עם פוזן, נריד אותך לקו התורות. עכשיו יש לו שתי תורות שזה קצת מדאיג. תמיד הקטע, כל האנשים במבוך הזה היה להם את הקטע הזה של לגרום לך להיות עיוור. שמונה, אם פרימרוז בתור הבא תעשה שתי פגיעות, שתי נקודות זה שלוש, זאת אומרת שאני צריך להוריד לו חמש בתור הזה. אוקיי, נשארו להיות ארבע, אבל אני צריך לא להשתמש בשלה. אני צריך לחסוך את הנקודה שלה לתור הבא. או! זה האישה שלה, נכון. תגנבי לו SP. ומזל, אלפין לא יכול לעזור. אז אני לא אצליח לשבור אותו בתור הבא לפני התור הראשון שלו, שזה בסה. אלא אם כן הוא רגיש לאור, ויהיה תור גם לאולבריק. בוא ננסה אור. כן, הוא רגיש לו, אוקיי. אז בעצם כן, אני כן אצליח לשבור אותו לפני התור שלו, בגלל שהיא פועלת, ואז פועלת האישה של הדעה. אבל יש לה שתי מספיק נקודות, הכל בסדר. הייתי בספירה שלי. בואו נעשה לו אמפיטיישן. 4,000. בוא נוריד לו את ההגנה. הוא, השם שלו כבר צהוב. אל תבזבז נקודות שלך במקרה שאתה עלול לפספס. או שעכשיו אתה לא פספסת.
בוא נעשה את הוויכולת הזאת, מקווה שאני אעשה משהו טוב. עשה מתקפת רוח. פרחה הקשתית. תגן. כי בתור הבא יהיה לו שתי תורות. אלפין תרפא את אולבריק. טרסה. תעשי את היכולת שלך, נכון? כן. 3,000. הוא איבדת אבל את ההגנה שלו בעצם. והוא הביא חברים. אני לא יכול לשבור אותו בכלל עד שהם מתים. אני אומר מה דעתם על חרב. בוא נראה מה דעתם על רוח. אוי, זה עשה לי תפליט לא נעימה בעלילה. יש לי תחושה אפלה. לא. אור? אין לי מושג עליהם כלום. I don't like that at all. סכין. לא סכין. וגם לא חרב. כידון? כידון, אוקיי. שנופגום. בוא נראה מה דעתכם על גרזן. פספס אותם, אז אני לא יודע. אאוץ'. את יכולה לעשות כידון. את יכולה גם לעשות קשת, אבל... עדיף לי להתמקד כרגע במה שאני יודע. יש! 1, 2, 3. פיו! את תשברי אותו. השם שלו כבר לב אדום, אז אני יכול... טכנית, אם אני אתקיף אותו, אני פשוט... בוא נראה מה דעתכם על... שטות. לא. הוא בטח יהרוג לי עכשיו מישהו. יש לו עכשיו שתי תורות. אתה חייב לרפא, חברים. מה תעשי? תגנבי SP לאחד משני אלה. כל מה שאני יודע עליהם זה כידון. מה לגבי מטה? בעצם אני לא יודע על גרזן כי הוא פספס פעם שעברה. דמיינתי שהשם של אחד האנשים האלה צהוב. אלפין! אוו נו, אלפין הוא המרפא שלי. תשתמשי ב... האמת היא שזה טוב שזה את, כי יש סיכוי שכשאת משתמשת בזה זה לא יתבזבז. I'll show you true darkness. Oh no, אבל לא יכול לשבור אותו כי אלה בחיים. אני לא יודע עליו כלום. אוקיי, הם כן מגורזנים. כן מתגרזנים. אוקיי, הרגתי אחד מהם. האם זה ישחרר אותו ממשהו? לא. אוקיי. פיו, עכשיו לשבור אותו לפני שהוא עושה להם מתקפות חזקות. רמזל, אלפין לא...
אין לי יותר מדי ברירות. אני רוצה רוח אור. ועדיף כאלה שעושים כמה נזקים, כמה... שתי מכות רוח, שתי מכות אור, שתי מכות רוח. בואו ננסה את זה. רק מכה אחת. ואת יכולה לעשות רק מכה אחת גם כן. טוב, עכשיו הם יפספסו. אויש! השתמשתי בנשק לא נכון. תזמני. תתקיף איתו 3 פעמים בבקשה. מכה אחת. אומייגאד! וואו! פרימרוז? לא, אבל עכשיו... Human Shield? לא יכולים ללחם יותר, אוקיי. אך, איזה בסה! וואי! איזה בסה! אבל אני לא זוכר כלום. אני ממש לא זוכר כלום. אני לא זוכר טוב בלזכור את ה... את היכולות והחסרונות שלו. רוח אור, סכין, לא כידון, רוח אור, סכין, חרב? רוח אור, סכין, חרב וקשת. תזמני את האישה. אתה... מה אתה תעשה? אור, כמובן. תגנבי לו אספי. אני צריך לזכור עם חרב. כן, חרב, אוקיי. תמשיכי לגנוב לו אספי. הוא לא עושה מתקפות אלמנט, נכון? אני לא שמתי לב. בוא נרעיל אותו. מתקפת חרב חזקה, 6,000 ברכה אישה, לא נורא. יש 3 תורות שיכולות שפועלות על ידי מישהו אחד יפעלו פעמיים. אם אתה עושה את זה על טרסה. כן, תעשה את זה על טרסה, ואז כל פעם שטרסה תגנוב לו SP או חיים, היא תעשה את זה פעמיים, וזה הוריד לו 8 במקום 4. כמו שזה עכשיו, זה לא רלוונטי בתור הזה, אבל בתור הבא. תעשה יכולת של אור. כן, תעשי זה עכשיו. תגנבי לו חיים. ופעם שנייה. תרביץ לו עם כידון, כי אני רוצה לשבור אותו בתור הבא.
ותתקרי אותו. תגנבי לו SP. ועוד פעם, בגלל שעדיין SP שלה את היכולת הזו. תזמני את האישה. תרביז לו לקבל SP קצת. נעלה את סיכויי הפגיעה מהרמה הקריטית של החבר'ה שלי לכמה תורות, 6 תורות, מעולה. ובוא נוריד לך... נעשה לך מתקפת. לא הרבה. בוא נוריד לך את ההגנה לכמה תורות? 6 תורות. ותתקיף עכשיו גם, יש! למה שלא נריל אותך? למה לא שלא תעלה לעצמך את ההגנה לשלוש תורות? אאוש. אתה יודע מה אתה הולך לעשות? דבר שלא חשבתי עליו לעשות בתור הקודם. ריאביליטיישן. להיפטר מהעיוורון וחסינות לכמה תורות. איזה יכולות יש לך שהן מעניינות? לא משנות הסיסייסטה באמת. תרביס לו רק פעם אחת שאולי תהיה פעמיים. עם קשת נגיד. תרביס לו עם כידון כי אני רוצה לשבור אותו. בתור הבא. והקשתית שלי שוברת אותו. נחמד. ביי קשתית. אני שכחתי שזאת יכולת אפשרית. שכחתי שאני יכול לעשות אצלו הרבה, לשבור אותו עם, עם הקשת. טוב. תחסוך נקודות למתקפות חזקות. את תגנבי לו חיים. והשם שלו כבר צהוב. תשיג לעצמך SP. מתקפת חרב חזקה. וואו, 14,000 זה המון. כי אני חזקתי את עצמי והורדתי לו את ההגנה. משהו שהוא כבר אדום. אני מאמין ששתור הבא הולך לזמן את האלה שלו. אך. אוקיי. קשת, מה היה להם? היה להם גרזן וכידון. ולא אפלה, אני לא זוכר מה היה להם. אבל לא סכין. אז תרביסי לו עם כידון. אני לא זוכר אם היה להם קשת או לא. אוקיי, שברתי אחד מהם, זה הראשון מבין השניים שזה נחמד. בוא נבדוק מה דעתם על קשת.
נראה לי שהם לא היו מגישים בקשר. אלפין. נתלבט עם... תרפא את אולבריק. כן, אוקיי, סבבה. עכשיו היא עיוורת. חשבתי שזה יכול להיות אחרת שלו. באסה. אני לא במצב טוב כשאני חושב על זה. בייחוד עם הסיכויים הגבוהים של א' לפספס. תחיה את אולבריק. אוקיי, אולבריק. ננצל את היכולת שלך. לרפא את פרימרוז. אני ממש מפחד על חייה. אוקיי, השם שלו צהוב, השם שלו עדיין לבן. השם שלו גם צהוב. אלפין, הילמור. אוקיי, עכשיו כולם עם חיים מלאים. עוד פעם אני אמות, עוד פעם אני אמות. סיידסטפ לא יעזור. עכשיו יש לי שלוש דורות. סטופ מיסינג, תפסיקו לפספס. אני רוצה להרוג את שני האנשים האלה. פרימרוז עדיין לא מתה בקרב הזה, נכון? תפסיקו לפספס! תפסיקו לפספס! לא יאמן! אין לו SP! אין לו SP לאלפין! ואני לא זוכר מה היה הדבר האחרון שהם רגישים אליו, אני ידעתי עוד דבר. אני שסורד אטאק און אול פוז, אני שאנאקס אטאק און אול פוז, אני שדאגר אטאק און אול פוז, איזה צ'אנדו יש סטטוס אלמנט, לייט בס דאמג' טו אול פוז, אני שפאורפול סורד אטאק און אול פוז. בבקשה, אל תפספס. לפחות באחת מהפגיעות הוא לא פספס. אין לך SP. אוף, הפספוסים האלה הורגים אותי, ואני מפחד להשתמש ביכולת של אלפין של לגרום להם לא להיות עיוורים כדי לא לבזבז את התור של אלפין. אוקיי.
עוד פעם משהו, בדיוק מה שקרה לי בפעם הקודמת! או! אני לא יודע מה לעשות! אני ממש לא יודע מה לעשות נגדו! אני לא מרגיש איך הדמויות האחרות שלי הסתדרו נגדו. טוב, הוא נגמר המשחק שלי. פעם בא אני הולך לנסות. כנראה, להחליף צוות? אולי, אולי להחליף צוות? אני לא יודע. אני מנסה לחשוב. אני לא זוכר מה היה האלמנט השני שהם רגישים אליו. אור, או, לא, זה לא היה אפלה. נראה לי שזה היה אור. כאילו, סיירוס ותריון לא יעזרו פה. סיירוס יעזור כי יש לו סכין וחרב. סיירוס יעזור כי יש לו גרזן, והוא גם יכול לרפא. אז אם נשים את אלפרין, פרימרוז, סיירוס והנית? לא יודע. טוב, בינתיים, אז תשכחו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.